טוב, אנחנו היום לומדים בעזרת השם כ"ה סעיף ג'. אז המחבר אומר, הוא ממשיך כל הטעות בשיקול דעת. היה טועה מומחה בית דין ולא נטל רשות ולא קיבלו איתו בלדינים עליהם, כן? אז הראשון הוא אומר שהוא לא נטל רשות, הוא דן בכפייה. זאת אומרת, הוא לא נטל רשות מרות גלותה או מהבייזין. למדנו, אתם זוכרים, שיש שלוש דרגות של מומחה. יש מומחה הכי גדול שמקבל רשות מראש גלותה או מהבייזין הגדול, זה מומחה הכי גדול. יש מומחה לרבים שגם יהיה בסביר, זאת אומרת שהוא יודע והוא כבר מקובל בעולם כמו מומחה שהוא יודע, ויש מומחה סתם שהוא תמיד חוכם, הוא גמיר וסביר. גמיר, זאת אומרת שהוא מכיר את הדינים. סביר, אבל הוא לא פתור עצום, אבל הוא לא גם מפורסם, הוא לא מקובל לרבים, אבל הוא תמיד חוכם. זה נקרא מומחה גמיר וסביר. יש מחלוקת, יש דעה ברמב״ם שאפילו רק גמיר זה טוב, שהוא רק יודע את ההלכות, זה טוב. השח חולק על זה, אומר שאם הוא לא סביר, שאם הוא לא מכיר ספרות, אז זה לא מומחה. בגלל בדיני ממונות אתה צריך ספרות, אתה לא רק להגיד הלכה א' ב' ג' קיצור שכונו, אתה צריך ספרות. בלי ספרות אתה לא מומחה. זה מחלוקת עם הדרגה הכי נמוכה של מומחה, שהוא לא נמנע בראש גלוסרי, הוא לא נמנע על בבייזין, הוא לא גם מומחה לרבים, אבל הוא גמיר ולא סביר, אם זה מומחה או לא. השאר אומר זה לא מומחה, הסבר ממי שזה כן מומחה לפי הרמב״ם, אבל מכל מקום צריך מומחה פה. אם הוא לא מומחה, מה לדבר? אבל המומחה הזה הוא כתוב פה מומחה בייזין. אז יש פה משמה שהמחבר פה סובר שצריך דווקא מומחה בייזין, אבל אם הוא לא מומחה בייזין, הוא מומחה סתם, כן? אם הוא צריך לפחות את השני. אבל השח אומר לא, אולי פה כתוב מומחה לבד. הוא אומר, היה כתוב בטקסט האורגינל בייס דלת לבייזין, לבייזין. אני אומר, לא, זה לא ראשי טבעס, זה מומחה לבד, אז אין ראיה בכלל. או למד בייס דלת לבד. כן, כן, אולי. אבל הוא אומר שאם אתה מוחק את הראשי טבעס, אז זה לא מומחה לבייזין, זה מומחה לבד, ולא צריך להיות בייזין. אוקיי, זה פעם שיש בדיוק, אבל לא ראינו שהמחבר אומר מומחה בייזין. טוב, אבל הוא לא יודע על רשות, אז זה בעיה. הוא לא גם קיבל רשות מגרוש גלותו או מהבייזין, וגם הוא לא קיבלו אותו בלדינים עליהם, או שלא היה מומחה אבל קיבלו אותו בלדינים. זה ראינו שכל הזמן המחבר משווה בין מומחה שלא קיבלו אותו לאין המומחה שקיבלו אותו, כן? וקיבלו איתו בלדינים עליהם לדון, להם לדין, וטעה בשיקול הדס. הוא עשה טעות בשיקול הדס. אם נושא ונותן ביד, אם הוא עשה את זה ביד, הוא שלח את הבשר לכלבים או הוא נתן את הכסף ביד, מה שעשה עשוי בגלל זה שיקול הדס. ראינו שבכל שיקול הדס מה שעשה עשוי, חוץ אם אפשר להחזיר אותו אם יש גדול עם מינוי, אבל פה אין גדול עם מינוי, אז אין גדול כדי להחזיר אותו. אז ונתן ביד מה שעשה עשוי וישלם מביתו. פה המחבר לא פסק כמו הריף. ראינו אז שהריף סובר ש פה הוא פתום ישלם מדינת דגרמי, בגלל אם לא אף שום דיין לא רוצה. פה הוא פסק כמו הרמב״ם, בנקודה היחידי שהרמב״ם חולק עם הריף. כל הרשע הרמב״ם מסכים עם הריף, כן? ואם הוא לא נסע ונתן ביד, יחזיר הדין, ואם אי אפשר להחזיר ישלם מביתו. זה המחבר. אז כתוב בכלל שאם הוא עשה ביד ואי אפשר, אז ישלם מביתו, ואם הוא לא עשה ביד אז יחזיר הדין. איך יחזיר הדין? יש גדול עם מינוי, ואם אי אפשר להחזיר ישלם מביתו. יש פה קצת קושיה בפשט. אתם זוכרים שאמרנו שטועה בדבר משנה, למה הוא פתאום ישלם? ראינו שטועה בדבר, דווקא בשיקול הדעת הוא צריך לשלם, אבל בטועה בדבר משנה הוא פתאום לשלם. למה בטועה בדבר משנה הוא פתאום לשלם? בגלל שראינו שהוא לא עשה שום דבר, אפשר להחזיר את הדין. זה שום דבר מה שהוא עשה, הדין חוזר. ואפילו אם אי אפשר להחזיר, אפילו אם אי אפשר להחזיר את הדין בגלל מציאות,
הוא כבר עלה מדינת הים, זה אדם אלים, אי אפשר לקחת את הכסף, הוא צימה את הפירות וכו' וכו'. אבל בגלל שבעצם זה לא היה דין, אז הוא לא עשה שום דבר, זה קרובו בעלמו. אז אם זה ככה, למה פה אותו דבר פה? בשיקול לדעת, ואם לא נעשה ונתן ביד, יחזיר הדין, משמע שמדובר שאפשר להחזיר. ואם אי אפשר להחזיר בגלל שהיה בעיה, אי אפשר מביתו, גם פה יחזיר הדין, אז כולם שואלים את זה. אבל אני אומר שזה לא חושב בכלל, ואולי כמו רב שלמה אומר, זה ההבדל הוא ענק, ביתו עבד והמשנה, אז אין פה דין. זה כמו שהוא עשה שונה, זה גרמו. אבל פה יש סבור, אבל פה הוא אמר סבור, אבל זה לא הלכה, שיקול הדעת, אבל זה לא הלכה, הוא פסק בו דעה אחד בשולחן ערוך, דעה אחד בש"ס, דעה אחד בראשונים, שזה לא עולה הלכה, אבל הדעה הזה קיימת בשמיים, אז הוא עשה חלוץ, ואפילו היה יכול להחזיר, אבל החלוץ הזה קיים, אז עכשיו בגלל שהוא עשה חלוץ בדין, בגלל זה הוא צריך לשלם. יש חושב. Okay. Oh. I've got a problem. Ma? The problem is, sometimes you see the shura sefer, owner gives an answer. And then, a few years later, it's chozer. Yeah. It's chozer from, it's chozer from the sacked in. Okay. Right, so what are you going to do? What's in such a case? No, so the deen is we saw. The deen, and you go through the svaras and the lundas and the pilpul. No, but I told you something like that, that there is a case there, אבל מנהג הדיינים לפסוק הפוך כבר שנים, או שרואים שהסוגיה בגמורו או בפוסקים נוטה כצד השני. אז לא אכפת לנו שהוא חוזר או לא חוזר, העיקר איך הוא, מה שהוא פסק יותר מתאים למנהג או לא, עוד יותר עולה בסוגיה, איך הסוגיה הולכת או לא. זה מה שאנחנו רואים. אז בואו נראה עכשיו. כן, בוא נראה עכשיו את ה... כן. כן. בוא נראה. כן, אוקיי, בוא נראה עכשיו את הרמה. אבל לפני הרמה, רגע. בוא נראה הרמה. הרמה אומר, נחזור מחר הרמה יותר בפירוד, אבל הוא נראה את הרמה. ויש שאומרים, אפילו לא נעשה מנתן ביד מה שעשה עשו וישאר מביתו. זה ראינו שזה הראש. זה שהמחבר, שהרמה פוסק בכל הסימן הזה כמו הראש. שאפילו אם הוא לא נתן ועשה בידוי, הוא ישלם מביתו, כן? ואין אדר ואין עדין חויזר. זה הראש. וכל זה ושלא קיבלו מעליהם בין לדין ובין לטעות. זה ודאי שאם הבייזין, הדיין שהוא חכם, הוא צריך להגיד, בסדר, אני מוכן לדון אתכם, אבל רק בתנאי שאתם תקבלו אותי ולא יהיה לכם תלונות בין אם אני אומר את דין אמס או בין אם אני טועה. אבל אם הם קיבלו עליהם בדין קניין, על ידי קניין סודו או קניין שטה, הם קיבלו עליהם אבל לדינים שהם אין להם שום תלונות בדין בין לטעות ובין לדין אמס. אבל אם קיבלם עליהם בין לדין בין לטעות או לזמן הזה שמוכיחים הקהל הדיינים על פי חרם שיהיו דיינים, או היום אנחנו מחייבים הדיינים לדון בעל כוחם, לא ישלמו אפילו הטעו בשיקול הדעת. אז זה פה דין של אונס. הם אנוס, זה אנוס. Before they take it in, is that they should be in the capital of one of the same. Oh, כתוב גם היום, אפילו בלול קבלת המבלילים, היה להם מנהג להסיד חרם על דיינים שהם לא רצו לדור, בגלל שאנחנו צריכים אתכם. אז פה גם הם פטורים לעולם ועד, בגלל שפה יש טענת אונס. כמו שהסברנו, הוא מומחה, אז בגלל שהוא מומחה הוא יודע מה הוא עושה, אז הוא לא ידע שהוא איש איתה. ואף פעד תגיד לו שאין מומחה, כמו שאומר השאר, שהיום אין מומחה, שאפילו מומחה גדול יכול לטעות, אז זה לא אונס. אבל אם מחייבים אותם, זה ודאי אונס. אבל בצד שני כתוב שהיום שמקבלים כסף, שהדיינים מקבלים כסף, אז כמו שכתוב במשנה שהשוחט מומחה הוא פטור מלשלם אם הוא עשה, הוא התחיף את הבהמה,
אבל אם קיבל שכר, הוא חייב לעולם בעיר. אז יש אומרים שעדיין היום, בגלל שהם מקבלים שכר, אז הם צריכים לשלם כל הזמן על טעות. אבל יש אומרים שלא מקבלים שכר על הדן. לא, לא דווקא, לא דווקא. עושים ג'ין, הרבה פעמים עושים ג'ין. מתחילים בפשרה, זה סימן בשולחן ערוך, שזה מצווה מן המובחר, לעשות פשרה יותר מדין. כל אחד שבדין היום, חותם שלום. לא כולם, אבל הרבה כן. או, עכשיו אומר, מכל מקום, אפילו אם היו אנוסים לדון, כן? היום רק קוראים את ה... במחר נעשה, נעשה את זה יותר ביום. כן? כן, מחר מנסה בעזרת השם לגמור את הפרק. כן. אז מכל מקום יש להם לחזור עם טעות. ואם אינם רוצים לחזור, צריכים לשלם. כן? אז עכשיו הם צריכים, אם הם יכולים להחזיר את הדין, שיחזירו את הדין. אבל אם הם לא רוצים להחזיר את הדין, הם צריכים לשלם. וכשטעו ומשלמים, אם הסכימו כל הדנים ביחד, כולם משלמים. ואם היו הדנים רק ג' והלכו אחר שתיים שבהם, הם משלמים בית חלקים והחלק השלישי מפסיד בלדים. אבל אם היו הדיינים חמישה והלכו אחר שלוש, שהם הרוב, צריכים לשלם הכל. זה ספור, אני לא... זה לא זה מוטל את הדיון, אבל הוא כן, אבל מה אומרים? אומרים שאם יש שלוש שאמרו, שתיים אמרו חייב, ואחד אמר פטור. ושתיים שאמרו חייב, טעו. עכשיו, והם טעו בשיקול הדעת, לא בדבר משנה. ולא קיבלו אותם. זה מומחה שלא קיבלו אותם. אז מומחה לא קיבלו אותם, מותר לשלם. מומחה או אפילו אידיוט שקיבלו וצריך לשלם. אם הם לא קיבלו בין לטעות או בין לבייזין. אז על מי משלם? דווקא מי שאמר חייב, אבל השלישי הוא בטור. הוא אמר, הוא לא גרם שום דבר. אפילו אם אומרים שהשלישי הוא בטל כלפי הרוב, הוא בטל כלפי הרוב לדין אמס, או אפילו לדין שמחייב להלוך פה, אבל לדין שהוא לא רצה והוא היה צודק. אז פה הוא צריך, הוא לא צריך לשלם. אבל, אז מה הלכה? אז מכל מקום, השתיים הנשארים הם לא משלמים שלוש, 100%, הם משלמים כל אחד שליש. אז אבל דין מקבל רק שני שלישים, והוא מפסיד את השליש השני, השלישי. אבל בוא נגיד שהיה בית דין של חמש, ובתואר חמש היו שלוש שאמרו חייב, שם אמרו פטור. פה אתה לא יכול להגיד שהם ישלמו רק שלוש חומשית ושתי חומשית פטור, בגלל שיש פה בית דין שחייב של שלוש. אז השלוש ישלמו כל החוב, והשתם שאמרו פטור, הם יהיו פטורים. זאת אומרת, זה ודאי, זה, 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 זה רק ככה אנחנו אומרים שהוא עדין. To pick the price to the set, you are. To pick the price to the set, you are. Exactly. No, no, because if you treat that set higher, but if you ate, then you're right. Okay, done it. אנחנו היום קוראים אחר לחזור לכל. אבל מי שאינו מומחה ולא קיבלו אותו, עכשיו זה דרגה יותר נמוכה, זה עוד יותר גרוע. זה מי שאינו מומחה ולא קיבלו אותו בלדינים, אבל תשעת על רשות, הרי זה בכלל בא לזרוע ואינו בכלל הדיינים, זה אסור. לא, הוא לא דיין, הוא לא מומחה, הוא לא יודע על מה הוא מדבר, וגם לא קיבלו אותו. הוא קיבל רשות, אבל הם לא קיבלו אותו. הוא קיבל רשות, אבל הם לא קיבלו אותו. כן? אז פה הרי זה בכלל בא לזרוע ואינו בכלל דיינים, לפיקה אין דינו דין בין תא בין לא תא, וכל אחד מבעלי דינים אם רוצה חוזר ודין לפני בית דין, ואם טעה ונסע ביד בידו חייב לשלם מביתו. למה? הדינו לא דין, זה כמו טועה בדבר משנה, אז למה הוא צריך לשלם? אז כתוב פה בגלל שעושה ביד, אז הוא כמו מזיק ממש, הוא צריך לשלם את המדין מוזיק. מה אתה הולך לקחת את הממון של עם ישראל ואתה מחלק כמו לפי דעתך שאתה זה לא דס תראה? כן? ואם טעה ונעשה ונתן ביד חייב לשלם מביתו, וחוזר ולוקח מבעלי דינים שנתן לו שלא כהלכה. ואם אין לו לעזור
החזיר או שטימה או שהכיל דבר עמותה לכלבים, ישלם כדין כל גורם להזיק שזה מתכוון להזיק. למה הוא נקרא מתכוון להזיק? אולי זה, למה זה נקרא מתכוון להזיק? בגלל שהוא יודע, זה ברמה. Okay, we have to sit here a minute, but there, as I'm, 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 as I